נשלח מהכנרת לסירה, לשלט, להוצאת פיתיונות. תודה רבה לעמיתי עבודות עץ שהביאה מיד הלום. הופה. בוקר טוב לכולם. ושידור חוזר, הפעם אחד קצת יותר גדול. גם כן חוזר למים. להביא קטנית. קדימה. הבוקר ממשיך, 10 בבוקר, קרפיון שלישי. גם חוזר למים. אדיר. סמנון? סרזן 4 קילו. אף פעם אנשים לא מצלמים את הדייג בפרונט. גייצ'וק מפציץ פה. לאט זה בעדינות, עם חוט 25. עם קרפ יפהפה. גייצ'וק, תן קצת מידע על הציוד. איזה פיתיון שמת? שידור של סנסאז מעורב עם אבקת דבש ופירורי לחם. על ההריג 2 גרעינים של תירס גדול בדיפ של אמינו דבש. אותו אחד שהביא את 3 הקרפיונים הראשונים הבוקר. עכשיו נשאר רק החום. לאן הסרטון הזה הולך לעלות? הסרטון הזה... אחרי שהוא יעלה ליוטיוב. אחרי שהוא הולך ליוטיוב ולפורום? לאן שאתה רוצה. לא, לאיזה פורום? פורום ה-SF, אח שלו. מה הקיצור של מה ישראל ספורט פישינג, עבד. רפי, זה אחרי שדיברנו עליך קצת, אז התפיסה הזאת מוקדשת לרפי כהן. בהחלט מוקדש לרפי כהן. דיברנו איך הוא קורא את התחת שלו. יקרוא את התחת שלו ומשקיע, וזה מוקדש בשבילו. בטוח אחרי זה אתה תראה את הסרטון. אולי גם נערוך אותו קצת עם קטעי מוזיקה. בינתיים גייצ'וק פה, הקרפ לוקח אותו קצת שמאלה. אני מלווה את גייצ'וק. ללא ספק... ללא ספק חם היום. חם היום. כולם לוקחים שמאלה. גייצ'וק אוהב ללמוד את ההתנהגות של הדג, אז הוא עובד איתו לאט. עוד מעט נראה את הדג קרוב אלינו, אז גם נצלם את המצב במים. בינתיים ניתן את הרספקט למיסטר פאוול ג'ונס. הנה הקרפ שלנו מתקרב. וואו, חתיכה יפה, גיא, יותר מ4 קילו. הנה הקרפ של גייצ'וק מתקרב. תעבוד איתו לאט. תראו איזה קרפ יפהפה. חברים, הכנרת מביאה יופי של תוצאות. גייצ'וק צדק. האמת שאני כבר לא רואה לאן הסרטון מכוון. אני רואה, סבבה. איזה חתיך.
הרשת נשברה מהדג האחרון. גייצ'וק יעבוד עם הדג לאט לאט. אתה צריך את העזרה שלי? שימו לב למקצוענות, איך מטפלים בקארפ, נותנים לו את הרספקט שלו, נותנים לו את הרספקט שלו, לא לוחצים עליו עם הרגל, עושים את הדג לאט לאט. הכל מתועד. ביי ביי קרפי. תראה לנו את הריג רגע. שוק לידר, איזה עובי. פאוור פרו 80 ליברות. מסוד פידר. ריג 20 סנטים, שני טירסים, קרס גודל 0.1.